טוב, התיאוריה אומרת שעד מחר בבוקר, בארוחת הבוקר, אתם תשכחו את כל מה שאני אגיד. אם יהיה לי איזה משפט חכם או סיפור יפה, אולי תזכרו אותו עד הצהריים. אז זה תזכרו לפחות עד הצהריים. מי שלא הבין, זה היה המשפט. אני מודה על ההזדמנות להופיע כאן בכנס. אני חושב שהנושא הזה של כלי טייס בלתי מאוישים משלב הרבה מאוד דברים ייחודיים לישראל, ואני אתייחס למה שביקשו ממני, אבל אני חושב שההתייחסות לממד המבצעי היא קצת מצמצמת כשמדברים על עולם כלי טייס בלתי מאוישים, בטח בישראל. לפי דעתי, אנחנו רחוקים מלהבין את מה שהממד השלישי נותן לנו. מה שהנשר המצרי הזה בתמונה יודע בעצם, דרור, אני צודק, נשר מצרי. יש פה אחד שיודע. אני צילמתי אותו אגב. זה הדבר המיוחד בו. מה שהנשר המצרי הזה יודע, מתוך ה-DNA שלו, אנחנו מבינים אולי 110 שנים, אנחנו תמיד חיינו על הרצפה, ולחשוב ממד שלישי, למצות את הממד השלישי, אני אומר, זה עוד הרבה לפנינו. גם לשימושים המבצעיים, אבל גם לשימושים אחרים, אני אגע בזה בהמשך. מה זה להיות בממד השלישי? קודם כל צריך לשלוט בשמיים, אבל בגדול זה פשוט להיות שם, להסתכן משם ולפעול משם. אם נדע את הדברים האלה לעשות, אם נדע את הדברים האלה לדמיין, נדע להמשיך ולמצות את מה שאנחנו עושים לא רע, מדינת ישראל, חיל האוויר, אבל בכלל, בשנים האחרונות. ולישראל יש פה הרבה מה להציע. תמצית הדברים שלי, הממד השלישי רחוק מלהיות ממוצה, עולם הכתב"ם בהתפתחות מרשימה מאוד, התפיסה המבצעית שאני אציג, או תפיסת ההפעלה שאני אציג, אני לא רוצה להציג אותה כעת, היא נכונה גם לשימושים מבצעיים, אבל גם לשימושים אזרחיים, וגם להפעלת כלי טייס באוויר בכלל. והעתיד, כאמור, הוא לפנינו, ואני אומר את זה, העתיד הלאומי, מדינת ישראל, יש לנו הרבה מה לעשות. משהו על הממד השלישי, יש לו יתרונות ויש לו חסרונות, וזה ברור, צריך להבין את שניהם כדי לפתח תפיסה נכונה של הפעלה. אני לא אבוא פה על כל הדברים, אדגיש שניים. נדמה לי שבמצב המתפתח היום, במצב הגיאופוליטי, לכלי טייס או לממד השלישי יש יתרונות. לא רק כלי טייס בלתי מאוישים, יש יתרונות בשימוש המבצעי. הם יותר גמישים, הם יותר מהירים, והם יותר יודעים להתאים את עצמם לסביבה משתנה, והסביבה משתנה. בצד החסרונות או המגבלות, לא קורא לזה חסרונות, אם מבינים אותם הם לא חסרונות, אבל הם בהחלט מגבלות. חוץ מהגרביטציה, שזה חיסרון טבעי של בני אדם בכלל, הדבר המרכזי שאני רוצה להדגיש כאן הוא הצורך במה שפחות מובן, פחות אינטואיטיבי, בלמשטר את האוויר. למשטר את האוויר הוא צרה גדולה מאוד. תנסו לחשוב על הכביש או בתנועה, זה נראה דרך אגב אצלנו כמו שאין משטר, אבל בכל זאת עשו כבישים ורמזורים. באוויר למשטר את הדבר הזה קשה מאוד. וככל שאנחנו נלך ונתפתח שם, נצטרך לתת את הדעת לסוגיה הזאת, כי בלי למשטר את האוויר, אנחנו נחסם מהר מאוד בפעולה משם. העשור האחרון, זה קצת יותר מעשור למעשה, אין ספק שעולם הכתב"ם הוא בבום לא נורמלי. הפלטפורמה היחידה שהסדק שלה הולך וגדל היא מטוסים בלתי מאוישים. מה קרה? אגב, אני שמתי לב, סליחה רגע שאני, זה גבי, לך זה לא עבד המונע הזה של השעון, אתה הפעלת את זה רק בשבילי. זה מהרובוטיקה של גידול 13. תקפיד עליו. אני אקפיד עליו, כן. אני לא אקפיד עליו. נראה אותך מוריד אותי. גידול 13, יכול להיות שאני אראה. נכון, לא. שעות הטיסה עלו באופן אקספוננציאלי. תחשבו שממלחמת שלום הגליל, בעצם השימוש המבצעי המסיבי הראשון של חיל האוויר, כלי טייס בלתי מאוישים, ועד מלחמת לבנון השנייה, פי 30. בעופרת יצוקה, בפעם הראשונה, שעות הטיסה
של כלי טייס בלתי מאוישים היו יותר מ-50% משעות הטיסה של חיל האוויר כולו. וכאמור, היכולות משתפרות, המנעד של השימושים הולך ועולה, וגם המחירים יורדים. ואני רוצה להראות פה משהו שהוא אנקדוטה, אבל אני מוכרח להראות אותו משום שהוא, לא אגיד שהוא נוגע לי אישית, אבל בכל זאת שווה לראות. הסרט הראשון הוא סרט של הטיסה הראשונה של המטוס המוכר לנו, F-16. Its actual first flight took place 13 days earlier, when test pilot Phil Ostreicher suddenly found himself off the ground during a high-speed taxi test. The F-16 would ultimately win a fly-off competition for a lightweight fighter. אין משמעות לקריינות פה, אבל זה נראה לא משהו. באמת שהטיסה הזאת הייתה תאונה. היא תאונה משום שהייתה בדיקת הסעה, והמטוס היה כל כך עצבני בגברי הגלגול שלו בעיקר, שהטייס החליט לפתוח מעבר ולהמריא, וזה הסתדר. בנחת אחרי 6 דקות, תקנו קצת, שאיפו, זה הקדים את הטיסה האמיתית שהייתה צריכה להיות 13 יום אחרי. ו-40 שנה אחרי, אני מניח שאולי חלק מהאנשים ראו את הסרט הזה, אבל אני אתן לו בכל זאת לרוץ, כי תשאלו לאן נעלמו הטייסים. תראו את התא הזה, זה אותו תא של F-16, זה קרה לפני חודשים קטנים, וזה לא סופר אימפוז של תוכנת עריכת וידאו. זה, מקווה שזה לא נתקע לנו. זה אמיתי, טס ואין טייס, זה לא התא האחורי. אתם רואים שהוא טס במבנה עם כל מיני טייסים לידו, לא יודע מי יש לו תא ומי זטוס שם, אבל הוא טס, והוא גם נחת לבד. והשאלה שאני שמתי פה זה איפה הבן אדם בלופ. אם תרצו תשאלו את זה, אני לא אכנס לזה פה עכשיו, כי זאת תמיד שאלה מעניינת. אגב, לא לטעות, הטייסים פה, יש שני טייסים, אבל הם על הקרקע, כך שאין, זה לא בלי בני אדם. אבל זה מטוס מטרה, הוא לא ממש מחליף את הטייס לביצוע משימות ה-F-16. אבל אי אפשר לא לראות את הדבר הזה. פה אני רוצה להעלות טענה שאני חושב שהיא מעניינת ואולי קצת חומקת לנו מהעין לפעמים. כלי טייס בלתי מאוישים, ביכולותיהם המיוחדות, בסגולותיהם, פתחו שוק, יצרו ביקוש, כמו עולם הסלולר. הוא לא החליף את הטלפוניה, הוא רק גרם לבני אדם לדבר יותר ולתקשר יותר, והרבה יותר. היתרונות המיוחדים, ברמה הפילוסופית, מטוסים בדרך כלל עובדים בתפיסה של פשיטה. הם צריכים להכין מראש, הם באים וחוזרים, ולא חשוב לאיזה משימה. הם לא נמצאים שם. גדוד 13 בא ונמצא שם, הוא לומד את השטח. וחי שם וחוזר משם. כלי טייס בלתי מאוישים בתכונות שלהם, בסגולות שלהם, בכושר השהייה והסיכון שהוא יכול לקחת, הוא יותר קרוב לשם מאשר למטוסים. מפשיטה לנוכחות קבועה. אין ספק שהוא מציע ספקטרום מאוד רחב של פתרונות, הוא מאוד לא ספציפי, כמו מטוס קרב או מטוס תובלה או מסוק, הוא יכול להציע כל דבר שאתם רוצים, ולכן אני אומר, הוא יותר משלים מאשר מחליף. זה קצת מעקר את השאלה, מתי הטייסים ירדו מהבמה, עוד רגע, עוד 10 דקות לפי הזמן שלי, אבל הוא לא כל כך מחליף, הוא בינתיים משלים. אם דיברתי על שעות טיסה במבצעים כדוגמה, אז שעות הטיסה שהוא טס בעופרת יצוקה היו ככל שעות הטיסה של חיל האוויר, אבל שעות הטיסה האחרות לא ירדו. פשוט כמות הטיסות, שעות הטיסה עלתה פי 2. מה היינו רוצים? והחזון הזה הוא מנוסח בכוונה לא לדבר מבצעי. הוא יותר רחב. אנחנו היינו רוצים לכל מי שזקוק לשירותים מהממד השלישי על הקרקע, לקבל אותם מה שהם צריכים, מתי שהם צריכים, ברזולוציה שהם צריכים, בצורה בטוחה, בצורה יעילה, בצורה מועילה ובצורה כלכלית. זה מה שהיינו רוצים. ולשם צריך לנסות לכוון כל הזמן. לא יודע אם נגיע לשם, ככל שנגיע יותר, נפתח שווקים ושימושים חדשים.
תמצית התפיסה שלי להפעלת כלי טייס בלתי מאוישים, וזו תפיסה מבצעית, אבל זה כאמור לא רק. יש כאן שני קצוות של מקל, להחזיק מקל בשני הקצוות. האחד, הכוח בקצה. מי שנמצא בקצה, מי שנמצא בנקודת השירות, לוחם, מפעיל, מי שזה לא יהיה. בן אדם שנמצא שם בשטח, הוא יודע מה הוא צריך. תן לו את הכוח, תן לו את הכלים, להפעיל משם או לקבל משם, שם, את מה שהוא צריך. מהצד האחד. מהצד השני, של המקל, אי אפשר לא למשטר את האוויר, לטענתי, בצורה מרכזית. משיקולי עלות, משיקולי יחידות המוצר, אין יותר מדי כאלה, צריך לעשות להם תיעדוף, משיקולי מומחיות, ובריאת התמונה השלמה. אי אפשר למשטר את השמיים שכל אחד יעשה מה שהוא רוצה. אם ניתן לכל אחד, קח כלי טייס, תמריא, תנחת, זה יהיה בלגן גדול מאוד. אלה שני קצוות שאפשר, צריך ואפשר, לנהל אותם בצורה חכמה, ונקודת שיווי המשקל היא זזה. קחו למשל את רוכב שמיים, כלי טייס קטן, שוקל קילו, או מטען מועיל קילו, נמצא שעות ספורות באוויר, הוא נמצא ברמת אפילו הפעלה ושליטה בשטח. בשליטה המרכזית נותנים לו נפח אוויר לחיות בו, אי אפשר בלי זה. קחו את הזיק שלנו, הוא כבר יותר גדול, הוא בינוני, הוא כבר סוחב 150 קילו, הוא נמצא הרבה שעות באוויר. את השירותים שלו אנחנו יודעים להביא לרמת החטיבה, ואם נרצה אולי אפילו למטה מזה, כי שם יודעים מה צריך. אם יש משהו שבחיל האוויר התפתח מאוד בשנים האחרונות ועופרת יצוקה, יושם מאוד יפה לטעמי, לפחות לטעמם של מפקדי החטיבות, זה שהוא הגיע עד לשם. עם אנשים אבל. לא נותנים את זה לבן אדם בשטח, נותנים לו מישהו שמומחה. צריך מומחיות. ונותנים לו מה שהוא צריך שם, במגבלות של מדיניות ואחרות. והגדול יותר, יש כאלה מעט, הם יקרים יותר, הם נותנים שירותים לספקטרום רחב, למוטת שליטה רחבה, והוא שוחק כבר יותר מטונה, ושוהה יום וחצי, יומיים באוויר. זה הספקטרום. ולכן, בסדר, אין לי את זה במצגת. אני ניטרלי, חביבי, אז אל תשכח, כן. ולכן, תמצית התפיסה המבצעית היא לתת את הכוח לקצה ולנהל את הכוח הזה בצורה מרכזית, על פי מדיניות ולפי המורכבות של הכלים והשמיים. לאן הולכים? המשפט הזה מיוחס לנשיא הייז ב-1876, אחרי שנתנו לו את שיחת הטלפון הראשונה מוושינגטון לפילדלפיה. נתנו לו טלפון. הוא אמר, שמה זה, המצאה באמת יוצא מן הכלל, אבל מי לכל הרוחות ירצה להשתמש בזה? אנחנו מאוד קצרי רואי לגבי העתיד. ובכל זאת, תראו את הדברים שכבר היום קיימים. אז תראו את הדבר הזה שהוא state of the shelf, כמו שאומרים, ניתן לקנייה, נשלט על ידי סמארטפון או על ידי שלט רחוק, והוא יכול לסחוב מצלמה. עכשיו, אתם לא צריכים, אתם יודעים טוב מאוד שבאייפון 5 אפילו היום יש לא יודע כמה ג'יגה או מגה במצלמה, אין בעיה לשים מה שרוצים. זה סוחב כמה גרמים, אבל הוא יכול להיות שם, ויכול לעשות את אותה עבודה שעושים. ותראו את מנגנוני הטיסה שלו, תראו את הדבר הזה שמנגנון הבקרה שלו, יש כאן בטרי על ידו, הוא קטן מאוד. המנגנון הבקרה שלו הוא משהו כמו 4.5 גרם, ואת הדברים האלה שהם, תאמינו או לא, נמצאים בפיתוח, הם נראים ככה, יש גם כאלה שנראים כמו ציפורים, הם נמצאים בפיתוח לכאלה ואחרים. ואי אפשר שלא לראות שוב, אני מניח לחלק מהקהל, את הלהקה המדהימה של, נדמה לי, אוניברסיטת מרילנד, בהצגה מאוד יפה של להקת או נחיל רובוטים שעושים דברים בצורה מתואמת. אין לי את המחקר המדעי בשביל לדעת אם באמת יש להם סגולות של נחיל, קרי הם מדברים אחד עם השני, אבל זה נראה ככה. ובסוף, אגב, אפשר להגיע גם למצב שהם עובדים כנחיל ומתאמים אחד עם השני בלי שמישהו שולט או אומר להם מה לעשות. אז תראו, זה יפה של דברים הם יודעים לעשות באמת בתיאום מדהים. לא יודע למה אין לנו פה ווליום, אבל זה מנחה הודי ששילמו הרבה כסף בשביל להופיע שם בטד.
they're able to maintain stable flight. This is work done by Quentin Lindsay. תראו איך נותנים להם משימה, והם יודעים להרכיב. Essentially tells these robots how to autonomously build. נתנו להם בלופרינט, זה קצת מורץ מהר מהסרט, מורץ מהר, אבל נתנו להם איזשהו בלופרינט של משהו לבנות, והם בונים אותו. מתאמים, מדברים אחד עם השני, לא יודע מה הם עושים בדיוק, אבל הם עושים את זה די מדויק. עכשיו תחשבו רגע אחד שיש מקומות, תלו, נגיד שיש לכם חור בגג או משהו, תיקחו דבר כזה, זה חוסך לכם לא מעט. אם יש לכם אסדת קידוח וצריך לרדת מלמטה לתקן איזה משהו, אז כלי כזה יותר גדול אולי יכול לעשות את ה... עבודה. משהו עולה הפרספקטיבה הישראלית. השקף הזה מראה את כמות הכלים הבלתי מוישים שיוצרו או מיוצרים בישראל בשנה שעברה, 2012. אל תשאלו אותי מה כל הצורות האלה, אבל מישהו ערב לזה שיש להם שם ישראלי, מתורגם לאנגלית, זה פה באנגלית, יש כאן יותר מ-40 כלים כאלה, 41. כמה מטוסי קרב מייצרים בישראל? כמה מסוקים מייצרים בישראל? כמה מטוסי תובלה מייצרים בישראל, תראו כמה כאלה. וזה לא סתם. יש משהו מיוחד ביתרונות הישראלים, גם בטכנולוגיה, אנחנו מדברים יום אחרי פרס נובל, מספר 11 לישראלים, אנחנו אוהבים גם לקרוא להם ישראלים, גם אחרי שהם קצת פחות פה, אבל זה טוב מאוד. אנחנו חזקים בטכנולוגיה. אנחנו חזקים בתפיסות מבצעיות וביישום שלהם, והמרחק בין תפיסה מבצעית ליישום אצלנו הוא קצר, במיוחד, תראו את נוכחי הכנס הזה, הגופים המבצעיים מצד אחד והגופים הבונים מצד שני, יושבים באותו מקום, והם גם עובדים ביחד וחיים ביחד. ולכן אנחנו מהירים, יודעים להיות מהירים בזמן אל השוק, יודעים להגיע מהר לפני כולם, יודעים לתפור פתרונות למי שצריך, ובעיקר, בעיקר, חברים, יש לנו ניסיון מבצעי מוכח, וזה נכס שהוא בא לנו מהגורל, אבל אנחנו יודעים להשתמש בו. הניסיון המבצעי המוכח הוא הדבר מספר אחת אולי, גם בהפעלה, אבל גם במבצעים. מה אנחנו יכולים לעשות כדי לשמור על היתרון הזה? אני אומר, חברים, הוא לא מובטח. יש תחרות קשה בעולם, טכנולוגיה זה לא רק אנחנו, יש כאלה שטובים מאיתנו, יש כאלה שיודעים להעתיק ולחכות ולעשות מהר מאוד. ואנשים רעבים יש מספיק, גופים רעבים יש מספיק. רעבים להצלחה, ואנחנו צריכים כל הזמן להיות לפני. והסיכום של דבריי, כלי טייס בלתי מוישים בממד השלישי, הפוטנציאל עוד לפנינו. יש עוד הרבה מה לעשות שם, הרבה איך למצות. בביצועים, בטכנולוגיה, במהירות, בתפיסות, בהכל. הביקוש מייצר את ההיצע. הביקוש ייצר את ההיצע, וההיצע מייצר את הביקוש. כלי טייס בלתי מיישים מייצרים שוק בפני עצמו. הכוח לקצה ותפיסה מרכזית של שליטה, ניהול ואדמיניסטרציה הכרחיים, ובלי זה אי אפשר יהיה להמשיך ולהתפתח. ואני אומר שבהסתכלות כלפי עתיד, אנחנו צריך לראות גם את הרגולציה מתפתחת, לא רק את הטכנולוגיה ולא רק את הטכנולוגיה ולא רק את המחירים ולא רק את הביצועים, אלא גם את הרגולציה, היא מגבלה קשה מאוד. לפי דעתי, אנחנו לפני התפתחות גדולה מאוד בשוק האזרחי, הפוטנציאל שם הוא עצום. אנחנו בהתפתחות גדולה מאוד בממדים, ראיתם את הפוטנציאל פה, הוא עצום, אבל בלי רגולציה ובלי היכולת לנהל ולשלוט ולמשטר את הדברים לא נוכל להתקדם. והדבר האחרון, אנחנו רוצים לשמור את היתרון הישראלי כל הזמן. שזה אתם פה, שזה גם אלון דואג, לפחות לפי ה... אימיילים כל הזמן, איך לעשות את הדבר הזה. אני מניח שזאת שאלת הכנס גם. ואני אסיים רק במשהו שבאמרה של סיני חכם, זקן. תמיד הם מבוגרים, הסינים החכמים. אבל מי שלא מסתכל על העתיד, ימצא את עצמו מהר מאוד מצטער על ההווה. תודה רבה. שבע שניות.